חברים, אני רוצה להציג בפניכם את המאסטרו ויטלי סלוצקי. הוא יפתח את הקטע של הכבוד. תנו לו בכבוד. Thank you.
הלוק, כי ברגע שאתה מחבר אותו אני לא רואה כלום. איזה אור אתה רוצה את הלוק? איך אתה? זה? ככה? סבבה? טוב, בשביל השיר הבא אני הוצאתי את חולצת הווייסניק המיוחדת שלי.